לדברי חז"ל, שנאת חינם היא שהחלישה את העם והביאה לחורבן ירושלים. קמצא ובר קמצא, כתבה ריקי זקן. ירושלים חרבה כך מן הסתם, כך בגלל שנאת חינם. בירושלים העיר גר איש עשיר, אוהבו קמצא ושונאו בר קמצא. ערך האיש מסיבה גדולה ומעודרת, והזמין חברים בהזמנה מפוארת. רק בהזמנה אחת אישית נפלה טעות, טעות נוראית. במקום להזמין את אוהבו קמצא, וזמן שונאו בר קמצא. בר קמצא חייך ושמח, הנה העשיר מחפש אלי בו פתח, והרי רוצה שיהיו חברים לבטח. שר לו שיר, צעד לו בעיר, והגיע למסיבה של העשיר. נכנס, ישב והתרווח, מטעמים הגישו לאורח. העשיר בו הבחין ולא האמין. אל בר קמצא התקרב, מה פתאום הגעת? והרי אתה אויב, קומצא מביתי, אינך ראוי לשמוח בשמחתי. וכל האורחים שואלים, וכל האורחים מסתכלים, אינם מתערבים, ומילה אינם אומרים. ובר קמצא, הנה הוא, הגיע, הוא בא, מתחנן להשאיר, שהרשה לו להישאר במסיבה. אשלם על מה שאוכל, על שאשתה. אשלם חצי מהוצאות המסיבה המפוארת, אם תרצה. אשלם עבור כולה ואפילו יותר, אם תרשה לי להישאר. וכל האורחים שואלים, וכל האורחים מסתכלים, אינם מתערבים, ומילה אינם אומרים. בר קמצא אל העשיר התחנן בדמעות, שירשה לו להישאר במסיבה שלו. אחרי השיר, שנאתו בוערת בו, קום בר קמצא, אינך ראוי להיות פה. העשיר בבר קמצא מפציר, ובר קמצא קם ומסתלק לו משם. וכל האורחים שואלים, וכל האורחים מסתכלים, אינם מתערבים, מילה אינם אומרים. מתבוננים בבר קמצא, בפניו המושפלות, עטוף בבושה, קם ומסתלק לו משם. הוא לא ישתוק, כי ליבו מבקש נקמה רבה על העשיר וכל חבריו למסיבה. אשר אף לא אחד מכל החכמים סביב לא קם להגן אף לו במעט על בר קמצא אחד. והוא רץ אל מלך רומא, צעק לו, היהודים מורדים בך. מלך רומא לא חשב פעמיים ושלח צבא אל העיר ירושלים. הם שרפו את בית המקדש,
הם שרפו את ירושלים העיר כולה. ירושלים חרבה, כך, מן הסתם, כך, בגלל שנאת חינם.